דוקטור אורי מילשטיין, מר אביתר בן צדב, שלום. שלום רב. שלום רב. אנחנו ממשיכים את הדיון במסגרת השיחה על ספר מספר 10 של דוקטור אורי מילשטיין, בשדות הקרב של מלחמת העצמאות, ונעבור לשאלה השלישית. מה היו ההכנות של היישוב היהודי לקראת הכרזת העצמאות? טוב, אז ההכנות היו מדי פעם גם השתנו. היו מספר תוכניות, תוכנית א', תוכנית ג', תוכנית ד', היו גם הכנות בתחומים אחרים. אבל אם אנחנו מדברים על הצד הצבאי ממשי נטו, אז יש פה, הייתי רוצה לדבר על שני דברים, שתי פרשיות או שתי נקודות של הכנה. דבר אחד, מה האסטרטגיה? וההחלטה, קודם כל נתחיל בזה שעד הכפתת בנובמבר, בכלל לא היה בטוח איך הערבים יגיבו, והיו הרבה שחשבו שהם יקבלו את זה. מי זה ערבים? איזה כוח יש להם? הנה האום מחליט, ומי זה האום? וגם ארצות הברית, וגם ברית המועצות, וגם צרפת ואנגליה ואחרים. אז מה, הערבים ילחמו נגדם? בכל אופן, מעבר לזה, שהתחילה כבר המלחמה, האסטרטגיה הייתה אסטרטגיה פאביאנית. מה זה אסטרטגיה פאביאנית? זה השם פאביוס הרומאי במלחמות חניבל, שחניבל היכה את הצבא המצרי בקרב קנה ובקרבות אחרים, אז היה, בחרו בפאביוס, שהוא, האסטרטגיה שלו הייתה לדחות הכרעה, לא לנסות להכריע את חניבל, אלא להטיש אותו. ואז דחיית הכרעה והתשה פה, פגיעה שם, זאת הייתה האסטרטגיה הפאביאנית. וההחלטה ובכן הייתה, והייתי אומר שהיום, אם אנחנו מדברים על היום, כולל מלחמת לבנון השנייה וכל מה שאחריה, אז יש לזה ביטוי הכלה. זאת אומרת, אנחנו כמובן ננסה להתגונן, מה שנקרא בתקופת ההגנה ובתקופת מאורעות 36-9, זה לשמור על הרכוש ועל הנפש, זאת אומרת, להיות מאחורי הגדר, לא מאחורי בבית או בביצורים, ולהשתדל שאם הערבים באים אלינו, שאנחנו ננטרל אותם, נהדוף אותם, נפגע בהם, נבריח אותם, אבל לא נבצע פעולת גמול או מניעות לפני זה. נניח, אם יש לנו מידע שיש איזה ארגון שרוצה לתקוף אותנו כמו היום, אז אתה בא ופוגע בו מראש. זאת אומרת, האסטרטגיה הייתה כמה שיהיה יותר, נקרא לזה, כמה שהמלחמה תהיה יותר על אש נמוכה. השאלה מדוע. אז יש לזה בעצם שלוש תשובות. תשובה אחת היא, שהיה חשש בכל זאת, חשש מוצדק, התברר שבסופו של דבר זה מה שהיה, שכמו שהחליטו על הכפתת בנובמבר, אפשר גם לבטל את זה. זאת אומרת, אם יראו שיש מלחמה, והמלחמה מסכנת אזור חשוב מבחינת הנפט, שהוא חשוב לכל העולם, באותו זמן, גם היום, היום פחות, אבל אז הרבה יותר, אירופה הייתה הרוסה, אחרי מלחמת העולם השנייה, ואז יחליטו שכל העסק לא כדאי, וימנעו את הקמת המדינה, כי החשיבה הייתה בכלל, של אלה שתמכו בהקמת המדינה, שהערבים בסך הכל ישלימו עם זה. ואז אמר בן גוריון, כדאי לנו עד הכרזת העצמאות, שזה יהיה על אש קטנה. דבר שני, לא הגענו למלחמה בלי צבא. זאת אומרת, לא יכולנו לנהל גם פעולות מורכבות וגדולות, מעבר לפעולות מחלקתיות. זאת אומרת, איזה פיגוע פה, איזה גמול שם, אבל לא מעבר לזה. לא היה מישהו, כמו שקולונל מרקוס גם אמר לדיווח לבן גוריון, אחרי שהוא בדק את אישורי הפלמ"ח, שאין מישהו בישראל, כתוב בספרו גם של בן גוריון, שיכול לפקד על פלוגה, לא לדבר על גדוד. אז צריך, אבל זה היה בפלמ"ח, חוץ מהפלמ"ח לא היה שום דבר. אז שלושה שבועות או שבועיים לפני הכפתת בנובמבר הקימו את החטיבות.
אבל מה היו החטיבות בהתחלה? מח"ט עם שני פקידים ומג"ד עם שלושה או ארבעה. זאת אומרת, היה צריך לגייס אנשים, היה צריך לאמן אותם. בקיצור, צריך היה להקים צבא. אם אתה מקים צבא, באותו זמן שאתה מקים צבא, לא כדאי שיהיה מלחמה, שיהיה לש קטנה. והדבר השלישי הוא נכון עד היום. האידיאולוגיה של הסוציאליזם האוטופיסטי, שזה הסוציאליזם של אנשי עלייה השנייה. זאת אומרת, אנחנו נשנה את העולם, אנחנו נביא חברה חדשה, אדם חדש, אדם צודק, חברה צודקת, חברה של שלום, ויסיימו המלחמות. זאת אומרת, התפיסה הכללית שלהם הייתה תפיסה או פציפיסטית או נאו-פציפיסטית. ולהגיד לך, עד היום זה ככה. עד היום בתרבות הישראלית הבסיסית, אני לא אומר שזה כולל כל אחד, בוודאי זה לא כולל את בן גביר, וגם לא את סמוטריץ', אבל זה כולל רבים רבים רבים, שהשלום הוא נגיד מטרה שאפשר להשיג. ולמה לא משיגים? בגלל תפקוד לקוי של המערכת, בגלל סיפוח שטחים וכיוצא באלה. והעניין הזה שאנחנו לא אלה שנתקיף, אנחנו לא אלה שניזום דברים, ניזום פעולות צבאיות, זה היה חלק מן התרבות של אותם אנשים, התפיסה של אותם אנשים. סופו של דבר, מי שעמד בראש המדינה היו אנשי העלייה השנייה, למשל נגיד בן גוריון איש העלייה השנייה, העוזר הבכיר שלו לוי אשכול נדמה לי עלייה שלישית, שזה תלמידי עלייה שנייה. אבל היו עוד רבים רבים, והרוח עלייה שנייה, אפילו הראש היה איש עלייה שנייה. אז כל זה ביחד הביא למצב של אנחנו לא יוזמים. אבל, ועל זה אנחנו עוד נדבר כשנלך לקרחים הקודמים, הכל השתנה. הכל השתנה בסוף חודש מרץ, ואז בעצם עברנו מאסטרטגיה פביאנית לאסטרטגיה של הכרעה, אבל זה נדבר בהמשך. היה עניין נוסף, וזה תוכנית ד'. ומה אמרה תוכנית ד' בגדול? נדמה לי כבר פעם דיברנו על זה, נחזור על זה עוד פעם, שלקראת יציאת הבריטים מהארץ, והבריטים יצאו בהדרגה, לא במכה אחת כמו שאנחנו ברחנו מלבנון. הבריטים לא ברחו מפה, הם הלכו באופן מסודר, והוציאו את הנכסים שלהם, ואת האמצעים, ואת הנשק והכל. אז אנחנו, כל מקום שהם עוזבים, התפקיד שלנו הוא לתפוס אותו. זאת אומרת, אנחנו צריכים לתפוס את כל הבסיסים של הבריטים, בכל אופן שנמצאים או בתוך היישובים היהודיים, או קרוב ליישובים היהודיים, כי זה אף פעם לא כך היה ברור, בסופו של דבר, אבל אפילו גם מעבר למה שניתן לנו מגבולות החלוקה. ואז היחידות קיבלו משימות, שנגיד ציונית צריכים לתפוס בירושלים, גבעתי צריכים לתפוס את משטרת נביושה, ולא תפסו. למשל כדוגמה, אני לא כתבתי על זה. לא, משטרת עיראק סוידן, אתה צודק. משטרת נביושה זה לא גבעתי, נביושה זה הגדוד השלישי של הפלמ"ח. אבל גבעתי היו צריכים לתפוס את עיראק סוידן, שעשתה לנו הרבה צרות עד שבסוף השתלטנו עליה, וכשהבריטים עזבו, אז הייתה שיירה של פלמ"ח שעברה שם קרוב, ואז ראו שיש פינוי, אמרו בואו נלך ונתפוס, ולא הלכו, לא הלכו, כי זאת לא הייתה, כי אלה הספציפיים לא הלכו, ואלה שתפקידם היה גם כן לא מילו את תפקידם. זאת אומרת, אבל זה לא אומר שבכלל לא, היו מקומות שכן תפסו, היו מקומות שלא תפסו, אבל זאת בכל אופן הייתה האסטרטגיה. הבעיה העיקרית היא המעבר שהיה צריך לעשות הרבה לפני תחילת המלחמה הזאת. תחילת המלחמה אצלנו נחשבת 30 בנובמבר. או אחד בדצמבר. ההגנה הייתה בעצם לא צבא. זה היה ארגון שומרים מקומי,
שהיו לו סניפים פה וסניפים שם וסניפים שם, וכאילו היה פיקוח עליון עליו, אבל היה צריך להעביר אותו מארגון שמירה לצבא. כלומר, לקחת מחלקה שהתאמנה בשמירה, ולעשות מנה מחלקה רובעית. הם לא היו מחלקות רובעיות. הפלמ"ח היה, כמו אצ"ל ולח"י, כוחות למבצעים מיוחדים. הם לא היו לוחמים סדירים בחטיבת חי"ר. דרך אגב, אחת הטעויות הבסיסיות בארגון הוא שבכלל חשבו על, אחרי מלחמת העולם השנייה, חשבו על צבא ללא שריון. השריון שלנו התחיל משני טנקים שנגנבו מהבריטים ומעוד שני טנקים ששופצו. זה היה השריון, גדוד 82. שאר הצבא, זאת אומרת בכל הצבא הייתה בערך פלוגה מוקטנת של טנקים, שהאמינותם הטכנית הייתה די נמוכה. זה לא צבא למלחמה. ועובדה, היכן שהאויב נכנס בכוחות משוריינים, הוא חתך עמוק בתוך הכוחות היהודים. הגיע עד נוטרדם בירושלים, נפנף את כל ההגנות של צפון ירושלים, והגיע ממש למרכז העיר. כשאתה הולך לבדוק ביישובים, אתה רואה שהיישובים היו חשופים. יש סיפור מעניין של חמותי, שהם נשלחו לשמירה, כי הייתה אמורה להיות התקפה של קאוקג'י על המושב שלהם בעמק ישראל. יופי. אז גייסו את כל האנשים לשמירה, היא הייתה בהיריון, זה שהיה איתה, היה מנוסה, והיה לו אפילו נבוט, או נבוט או קאט של טוריה. עם זה הם עמדו להדוף את קאוקג'י. אני חושב שקאוקג'י, לו היה בא, היה מת מצחוק. ואני מניח שזה בעוד כמה יישובים היה ככה. בניגוד למשל למשמר העמק, שלמד את הלקח של 36, התמגן, אבל מעט מאוד יישובים התמגנו. למשל, שדה אליהו התחיל להתמגן רק ממש כשנודע שטירת צבי על הכוונת של קאוקג'י של אנשיו. אתה מדבר על צבא שלא, לא צבא, סליחה, אתה מדבר על ארגון שמירה שלא עבר להיות צבא, ולמעשה רוב המלחמה עסק במעבר הזה, במה שנקרא השתנות תוך כדי תנועה. וזו בעיה רצינית. הבעיה הזאת מתבטאת ברמת החייל וברמת המפקדים. כמו שאמר מרקוס, אין כאן מי שיפקד על פלוגה. אז כמובן שהוא הפך לאויב האומה, ועוכר ישראל. אבל זו הייתה האמת, אתה רואה? ואני למשל חקרתי קצת את חטיבת 9. חטיבת 9 היא לא מהחטיבות הוותיקות, היא הוקמה במאי, בין מאי ליולי היא הוקמה. לקחו גדוד מוקטן מחטיבת קרמלי, שלא היה בדיוק גדוד חיר, אלא עדיין במעבר מארגון שמירה לגדוד חיר, והוא היה מוקטן, לא היה לו כל הכוח. זה גדוד 11, והוסיפו עליו שניים, שלושה גדודים שכולם היו מסגרות, לא גדודים. והביצועים בהתאם, עד סוף המלחמה, כלומר עד מרס 49, חטיבת
חטיבת 9, חטיבת עודד, לא הצליחה להתארגן ככוח צבאי לחוד ומאויש כהלכה. עכשיו, הנושא השני, והוא הנושא הקריטי, הפיקוד. לא היה מי שיכשיר את הפיקוד, יתר על כן. הייתה התנגדות להכשרה צבאית, לפחות בפלמ"ח, זה היה בוטה. מה פתאום אנחנו צבא, מה פתאום זה ללמוד תרגולות? אנחנו, יש לנו ספונטניות מהפכנית, ואיתה אנחנו ננצח. התשובה היא השורה התחתונה של כמות האבדות במלחמת הקומיות, מתוך חוסר הכשרה של הפיקוד, מתוך חוסר מיומנות של הפיקוד, חטיבות נשחקו. תראה, יצא לי בטעות להיכנס לתוך המילים של השיר קרב הראל, שתרגם חיים חפר, זה שיר ממלחמת האזרחים האמריקאית, ושם מפארים קרבות, נבי סמואל, קסטל, שיירת נבי דניאל, כישלונות אדירים, שבכל מקום אחר היו נזהרים מלהזכירם. אבל אלה המיתוסים, ומול המיתוסים האלה עמד הצבא לא מוכשר, עם מפקדים לא מוכשרים ולא מיומנים, ורק בגלל שהצבאות הערבים לא באו לנצח, הצלחנו במלחמה. רבותיי הנכבדים, תראו, יש ארבע נקודות שאני לא יודע, אני אומר אותן ואציג אותן מקסימום כשאלה. אסטרטגיית ההכלה. אוקיי, אני שומע את המושג אסטרטגיית ההכלה, ואז יורד לפרטים הקטנים. עכשיו, מה אני רואה בפרטים הקטנים? בריחה מאחריות, הסתגרות, חוסר התמקצעות, שום יוזמה. עכשיו, אני שואל את עצמי, האם זאת באמת אסטרטגיה, או איזשהו שם קוד יפה שנתנו למעשה לבריחה מאחריות? הרי פוליטיקאים הם הראשונים שלא רוצים לשנות את הסטטוס קוו. זאת אומרת, אני שואל את עצמי, האם זו באמת אסטרטגיה, או סוג של חזירת בר שמלכו עליה ליפסטיק בשם אסטרטגיית ההכלה? זו הנקודה הראשונה. נקודה שנייה, שריון, קרב השריון בתפיסת הלוחמה של ההגנה ושל צה"ל בתחילת דרכו. הרי אם אנחנו מסתכלים על מלחמת העולם הראשונה, לפחות בסופה, ומלחמת העולם השנייה, רוב רובם של הקרבות היו קרבות שריון. זאת אומרת, היה רק מן הצפוי ומן הרצוי והמצופה, שמי שחשב באותה תקופה על חשיבה צבאית, הסתכל דווקא על הטנק, ולא על איזשהם פתרונות אחרים. אלא אם כן, מה שיש לי תחושה הוא, זה שפשוט הם לא התעסקו במה שהם לא הבינו. מה שאני לא יודע עליו, אני לא מתעסק בו, אני מתעסק במה שאני יודע, בלי הרבה קשר למצב בשטח. והנקודה האחרונה, פלמ"ח, הרוח הפלמ"ח. לי יש תחושה, ממה שאני שומע מכם, מה שלמדתי עד היום, שרוח הפלמ"ח הייתה סוג של אנשי פמפילוב 2, של אלכסנדר בק, נדמה לי. עכשיו, מצד שני, שמעתי שמועות, סיפורים, שזה היה לפניי, אני לא ראיתי את זה בבעד אחד, שאומנם הסתובבו עם הספר של אנשי פמפילוב בפקל כיסים, אבל באיזשהו מקום בקיטבג בפנים היה להם את הספר של חייל חיר מסתער של רומל. הערותכם, הערותיכם. אני הייתי אומר את זה ככה, תראה, אם אנחנו לוקחים את פביוס הרומאי, זו הייתה אסטרטגיה. אבל הרבה פעמים אתה יכול לבוא ולומר שאלה שבוחרים באסטרטגיה הזאת, בוחרים בגלל סיבות או של חוסר יכולת, או של חוסר יכולת, או של איזו אידיאולוגיה שהיא. למשל, נניח, אם ניקח את צהל היום, או את צהל בלבנון השנייה, שאז, וגם לפני לבנון השנייה, ולמעשה אחרי לבנון הראשונה, שאז יישמו את אסטרטגיית ההכלה. אני לא חושב שמול החיזבאללה של אז, ומול החמאס,
זה חוסר יכולת, אלא יש בעיה אחרת. יש יכולת, אבל היכולת הזאת היא לא ברמה גבוהה, והתוצאה שיש הרוגים. וכשיש הרוגים, אז הצבא כאילו מפסיד, הוא מפסיד יוקרה. הפוליטיקאים, הדבר האחרון שהם רוצים במדינה דמוקרטית שבוחרים אותם, שיהיו הרוגים. אם יש הרוגים, אז יש בציבור תפיסה שהם לא מתפקדים טוב, וצריך לבחור אחרים. ברור הוא שאם אתה יוזם פעולות, והפעולות שאתה יוזם, אין לך צבא ברמה גבוהה, כולל פיקוד וכולל דרג טקטי, אז ברור שאתה משלם על זה מחיר, וזה בעצם מה שהיה מלחמת העולם, מלחמת העצמאות בכלל. אלא מלחמת העצמאות, יכולנו לעשות את זה, או נסות לעשות את זה, רק בשלב הראשון. ברור שלא יכולת לעשות תחלה, כשהם פלשו הצבאות, את הצבאות צריך היה לבלום, והמחיר כאמור היה גבוה. מה שנוגע לאנשי פמפילוב, זה אני משאיר לאביתר, וגם כמובן תחלה. ואני לומר משהו על העניין הזה של הטנקים. ברור, אחרי מלחמת העולם השנייה הייתה מלחמה שהטנק עמד במרכז המערכה, והבליצקריג שהמרכז שלו זה הטנק, הוא זה שכיכב לפחות בשלבים הראשונים של המלחמה. אבל אלה שפיקדו על ארגון ההגנה מאז פרוץ המלחמה היו אנשי הגנה הוותיקים והפלמחניקים ולא יוצא הצבא הבריטי. ומי שנתקל במלחמת העולם השנייה, לא יותר מדי נלחמו, אבל לפחות נתקלו בטנקים ובחשיבות של הטנקים, היו אלה ששרתו בצבא הבריטי בבריגדה, בחטיבה היהודית. ומה שקרה זה עניין, נקרא לזה מאפיונרי ועניין פוליטי. הפלמ"ח ברובו היה שייך, נקרא לזה ככה, היה מאנשי הקיבוצים שהפכו בחודש ינואר למפ"ם, מפלגת הפועלים המאוחדת, ובן גוריון אפילו קרא לפלמ"ח הצבא הפרטי של טבנקין, זאת אומרת שהיה יצחק טבנקין, אבא של יוסף טבנקין, שהיה מנהיג של הקיבוץ המאוחד וממנהיגי מפ"ם. ואז היה להם אינטרס אישי וגם אידיאולוגי שאנשי יוצאי הצבא הבריטי לא השתלבו בפיקוד. למה? כי יוצאי הצבא הבריטי ברובם היו מפאי, זאת אומרת היו עדי בן גוריון, ובין היתר תוך כדי המלחמה היה מאבק גדול מאוד מי בעצם ייתן את הטון. האם את הטון ייתנו אנשי מפ"ם, שאחר כך לאחר הניצחון כמובן כולם היו בטוחים שבסוף ננצח, זה גם כן טוב כשלעצמו, אז את התהילה תקבל מפ"ם, ואז בבחירות היא תקבל יכולת לשלוט במדינה. כמובן קואליציה, כי אף אחד לא היה לו רוב מוחלט. אבל לא בן גוריון, ובמובן מסוים מלחמת העצמאות כולה היא מאבק בין מפ"ם לבין מפאי. זה דבר אחד. עכשיו, אז מצד אחד הם לא רצו לגייס את אנשי הצבא הבריטי, וכשבסוף גייסו אותם, או גייסו גם חלק, הם נתנו להם, לא נתנו להם תפקידים, נקרא לזה מבצעיים, או לרובם לא נתנו, היו כאלה שכן, אבל רוב התפקידים המבצעיים, גם ברמה של הפיקוד העליון, וגם ברמה של החטיבות והחזיתות, רובם היו בכל זאת לא כאלה ששירתו בצבא הבריטי, כמו נגיד חיים לסקוב, שאחר כך היה בין מעצבי גייסות השריון של צה"ל, אלא אנשי הגנה ותיקים או פלמחניקים. בעניין הזה אני אזכיר את הסיפור שמספר לסקוב, שהוא נכנס להדריך קורס מגדים נדמה לי, עם הרבה מאוד אנשי פלמ"ח, והם פשוט בחופשיות להגו לו, הפריעו לו, לא נתנו לו להעביר את השיעור, כי הוא רצה לספר להם איך צבא נלחם, והם יודעים הכל, ולא יכול להיות שאיזה אחד
טוב, הוא היה שם באיטליה, אז מה? תראו, הסיפור הזה של בזבוז הניסיון של מלחמת העולם השנייה, הוא סיפור חמור. אנחנו קוראים לזה הוויכוח בין זה, בין גוש א' לגוש ב', בין אנשי הצבא הבריטי לבין אנשי הפלמ"ח, אבל אתה מדבר בין חובבים שהאמינו בחובבות כאידיאולוגיה, לבין אנשי מקצוע שלמדו את המקצוע. רובם הגיעו עד דרגת מייג'ר, רב סרן. כלומר, זה יכול להיות מגד דרג ב' או מ"פ בכיר. וזה המון. זה האנשים שעושים את הקרב. הם לא התבטאו יותר מדי במלחמת הקומיות. הייתי רוצה להעיר שבתקופתי בבעד אחד, אם אני מסתכל על מה שלמדנו בבעד אחד, מבחינת, הרי זה קורס, זה בוא נאמר שזאת, קורס מעקים קצת יותר מפותח. מה זה קורס מעקים? זה טירונות קצת יותר מפותחת. עכשיו, כשהסתכלתי על כל מה שלמדנו, ועם הזמן התגבשה בי מין תחושה שזה היה מין, בוא נאמר, הספר של רומל, אבל דק. כלומר, מאוד מאוד דקיק. לקחו ממנו 5-6 דפים, וזה היה קורס קצינים של צה"ל. אני לא יודע מתי עשית קורס קצינים. נובמבר 81. אני עשיתי לפניך, והעיסוק שלנו בתיאוריה היה פחות מדל. ומה שעסקנו כל הזמן זה מה שאתה אומר, טירונות משופרת. עכשיו, נחזור למלחמת הקומיות. אין צבא, גם לא צבא חיר, שנלחם בלי תותחנים. אני כאן נוגע בנקודה הרכה שלך, אדם. גם התותחנים לא פותחו יותר מדי. היו שם אנשים עם המון ניסיון. המון ניסיון. היה פון וייזל, שהיה לו ניסיון כתותחן בצבא הקיסרי האוסטרי. עכשיו, היו שם אנשים שהיו תותחנים בצבא הבריטי, ומפקדים. כל זה הלך למעשה, אם אתה רוצה, עד מלחמת יום הכיפורים, עם חריגים שוליים, התותחנים לא היה להם ביטוי בכוח הלחימה של צה"ל. עכשיו לגבי השריון, תראה, לגבי שריון זה א' חיל טכני, כמו התותחנים, אתה צריך ללמוד את התפקידים, אחר כך אתה צריך ללמוד לעבוד בצוות, ולעומת זה המפקד שלך צריך ללמוד לעבוד כראש הצוות עם מול צוותים אחרים. זה עבודה נורא מסובכת. כאן חובבנות לא יכולה, אתה יודע, זה כמו שאמרו ששום טנק לא יזוז בלי דלק ובלי גריז, אלא רק עם רוח לחימה. עכשיו, אם כיוון הרכישה של צה"ל, של ההגנה, סליחה, היה טנקים, היה מקום לרכוש. תראה, היה מקור גדול לרכוש, זה מגרשי הגרוטאות של מלחמת העולם השנייה. היה מקור אדיר שבזבזנו אותו, ממשלת צרפת, שהייתה מוכנה לתת הכל בתנאי שנתקע אצבע בשבילם בעין הבריטית, ותוך כדי זה גם בעין האמריקאית. כיוון שטנקים לא חשובים, אז לא. וגם אם תלך קדימה, בשנת 56, נובמבר 56, אוקטובר 56, מלחמת סיני, מה תפקידו של השריון? אין לו תפקיד מסתער. כשבתרגיל הגדול, הכחולים מול הירוקים, או הירוקים מול הכחולים, חטיבה 7
הסתערה וכבשה יעדים ומפקדות של הכוח שמנגד, אז אמרו שהם הפרו את כללי המשחק. ולכן השריון עשה היסטוריה. רק ב-56 נפל האסימון, בסוף 56, כלומר בתחילת 57, נופל האסימון בצהל, שהכוח היבשתי מושתת על טנקים. דרך אגב, היום איבדו את זה, ואם יצטרכו לחזור למבנה נורמלי, ואני חושב שגם איבדו את החשיבות של הארטילריה הקנית, וכל זה צהל התבקש להקמה מחדש. מבחינת ארטילריה לצהל מעולם לא הייתה ארטילריה משמעותית כמו שצריך, מעולם לא. במיוחד היום, היום אני תותחן הרי, אני מכיר את הכלי, את הרוכב, ואני מנסה, ואני מכיר, אני מכיר גם את התרגולות, ואני מנסה לדמיין לעצמי איך בשדה קרב מודרני התותח הזה עם התרגולות האלה ישרוד, ומה בכלל הוא ייתן בשדה הקרב. אני שואל את עצמי המון שאלות. כשמצד שני, מה אנחנו לומדים מהמלחמה באוקראינה? ששם הארטילריה עושה את העבודה, הארטילריה הרוסית. גם שריון. מתחנה, בעיקר ארטילריה, מתחנת בשר. כן? כן. כלומר, עכשיו, האם אולי כשצהל, אני, תראה, בשביל להיות חיל ארטילריה משמעותי, אתה חייב לפחות 1,000 קנים. 1,000 קנים אתה צריך לפחות. אני רוצה לדבר על מספרים בצהל, אין לנו מספרים משמעותיים, ובמתכונת הנוכחית אני לא יודע אם בכלל יש זכות קיום לחיל הזה. טוב, דיברתי על זה בהקשרים שאחרים. זכות קיום יש לו, והבעיה היא שמעטים בחילות המסתייעים יודעים להפעיל אותו. תראה, מזל שהיה לאריה מזרחי המסך של חטיבה 7, מפקד הסיוע, מסך במפקד הסיוע החטיבתי במלחמת יום הכיפורים, היה שהיה מולו מחט שהבין בלחימה, הוא הבין בשריון, הוא הבין בחיר, הוא הבין בתוצחנות. לכן, ונוצרה סימביוזה אדירה בינו לבין המחט שלו, המסתייע שלו. לא בהרבה מקומות אחרים יש. עכשיו התראיין אצלך אורי, תת-אלוף זיגדון, yeah. יעקב זיגדון מהתותחנים, ומספר על איזה ביזיון היה בחווה הסינית, במה שנקרא החווה הסינית, זה לא החווה הסינית, אבל גם בקרב על החווה הסינית עצמה, ובקרב הצליחה, באבירי לב, חטיבה 14, לא קיבלה סיוע, או קיבלה סיוע לא יעיל, כי היא לא ידעה להסתייע. כלומר, כשמקימים צבא, יש כוחות, ואחר כך יש עניין השילוב ביניהם. איך אתה יוצר מהאצבעות השונות אגרוף? הסיפור החמור ביותר בעיניי זה הסיפור של אסקוב, שהאנשים האלה לא היו מוכנים ללמוד. הם ידעו הכל, הם המנצחים, הם ומי אתה שתבוא ללמד אותנו? ואתה קורא את הזיכרונות של אסקוב מאותו מפגש אומלל, כואב הלב, אבל כואב הלב עליו אישית, וסביר שהוא נפגע, אבל תחשוב על כמה נפגע הצבא שבוגרי הקורס הזה לא למדו שום דבר והתקדמו וחלקם הפכו לאלופים. אוקיי, בנימה אופטימית זו, נסכם את הפרק הזה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.